רבי, רבי, אני צריכה אנטידוט של הפרין. הפרין? כן, כן, מהר. מהר, מהר. מהר, יאללה, הפרוטומנציה. מהר, בבקשה. תראי לעוקבים. רבי, אני לא יודעת מה קרה היום. כולם בהרעלה כנראה. אני צריכה עכשיו אנטידוט של קומדין. קומדין זה מטורן קייק. בבקשה, תלמדי את העוקבים. בבקשה. רבי, אל תשאל. חולה עד האי שקט, נתתי לו הסיבל, ועכשיו הוא צריך... עשה הרעלה. עשה לי הרעלה, כן, אל תשאל, אל תשאל. מוכן עם האנטידוט. מה אני אעשה? אל תשאל. רבי, אני צריכה לתת נגד כאבים מורפים. אז אני צריכה בקרה. אביגל, יש לי רעיון את היום בעניין של הרעלות. כבר קחי את האנטידוט ביד שלך. וואלה, אתה צודק, עם המזל שלי. חבל על הזמן.